לפני כ-11,000 שנים הגיעה לכדור הארץ ישות קולקטיבית הקרויה רע. ישות שמזדהה כמכלול זיכרון חברתי מהדחיסות השישית. רמת תודעה גבוהה בהרבה מזו של האנושות, שנמצאת בדחיסות השלישית. רע אינם ישות אחת, אלא תודעה מאוחדת של תרבות שלמה. התרבות של רע התפתחה במסע הרוחני שלה על פני הכוכב נוגה במשך מיליוני שנים. לאחר שהשלימו את מסע ההתפתחות בדחיסות השלישית, הרביעית והחמישית, הם נמצאים כעת בדחיסות השישית, שלב שבו ישות כבר אינה אינדיבידואל, אלא קהילה של תודעות מאוחדות, הפועלות בהרמוניה כישות אחת. מכלול זיכרון חברתי. רע הגיעו לכדור הארץ מתוך חמלה ורצון לשירות לזולת, במטרה לסייע לאנושות להתקדם בתודעה ולזכור את האחדות, לזכור את חוק האחד. הם ביקשו לעזור לבני האדם להבין שהכל אחד, שכל דבר הוא ביטוי של הבורא האחד האינסופי, ושאנחנו כאן כדי ללמוד אהבה ואיזון, ולשוב בסוף המסע הזה בחזרה לאחדות, להתמזג עם הבורא. רע בחרו להגיע למצרים העתיקה לפני כ-11,000 שנים, משום שהתרבות שהייתה קיימת שם בשנים הללו הראתה סימנים של הבנה של חוק האחד, והם רצו להעניק להם ידע רוחני על מנת להאיץ את ההתפתחות הרוחנית של האנושות. במהלך זמן זה הם מסרו את חוק האחד ישירות, לא דרך תקשור, אלא כמורים בנוכחות פיזית. הם לימדו את חוק האחד ושיטות מתקדמות לריפוי. בין היתר, הם בנו את הפירמידה הגדולה של גיזה כמקום לחניכה ולריפוי. רע הגיעו למצרים כאחים ואחיות לבני האנוש המצריים, אבל הגופים שהם יצרו עבור עצמם על מנת להלך בין בני האנוש היו מוזהבים ומוארים, והאנשים שמסביבם התייחסו אליהם כאל אלים. ככל הנראה, זה המקור לרע, אל השמש של מצרים העתיקה. אבל זאת לא הייתה כוונתם של רע. הם לא רצו להתאפס כאלים, ולא החשיבו את עצמם שונים או טובים יותר מהמצרים. כדי לא לגרום לחריגה בתפיסת חוק האחד במצרים, הם החליטו לעזוב. למרות כוונותיהם הטובות, רע גילו שבני האדם עיוותו את המסר שלהם. חלק השתמשו בידע ובכוח שקיבלו למטרות שליטה וכוח אישי. הדמות של רע הפכה לאל, וההבנה של אחדות הובטה לכיוון פולחני של שליטה וכוח. מנהיגים דתיים לקחו בעלות על המסר, והפכו את הידע על הריפוי שרע העניקו למצרים, נגיש רק לבית המלוכה ולא לעם כולו. רע לקחו אחריות על הכישלון שלהם ללמד את המצרים על חוק האחד, שגרם לחריגה בהתפתחות הרוחנית התקינה של בני האנוש על פני כדור הארץ. הם חיפשו דרך להעביר שוב את חוק האחד לאנושות, על מנת לתקן את החריגה שנגרמה לפני כל כך הרבה שנים במצרים. הם החליטו שלא להלך עוד על כדור הארץ בגוף פיזי, אלא להעביר את הידע בתקשור לאנשים שפתוחים ויכולים לקבל אותו בצורה הטהורה ביותר, עם מינימום של חריגה מהאמת. אלפי שנים חלפו עד שהם מצאו את הקבוצה שתקשרה את המסר שלהם בתחילת שנות ה-80. דון אלקינס, קרלה רוקרט וג'ים מקארתי. ביחד הם השאירו לנו את התקשור של רע, לימוד חוק האחד.